שלום וברוכים הבאים לגיימר ספק, אני שי. אנחנו רוצים לעשות לכם סרטון קצר על הרסטון. יצא עכשיו השנה החדשה של שנת הפיניקס, אנחנו עברנו משנת הדרקון לשנת הפיניקס. יצא קלאס חדש, דימן הנטר, שהצטרף, אז אנחנו נשחק אותו קצת. אני אפתח חבילות, אנחנו נעשה קצת הכרה, נשחק קצת הפרולוג כדי לפתוח בכלל את הקלאס הזה של דימן הנטר, ונראה מה קורה שם. אז בואו נפתח את המשחק ונראה מה חדש. אז כמו שאתם רואים, עברנו משנת הדרקון לשנת הפיניקס, קיבלנו כמה חבילות של פרי-אורדר, אז אנחנו גם קיבלנו איתם לג'נדריז בעצם, חדשים, שזה מגניב ממש. יאללה. בואו נפתח חבילות. דבר נוסף חדש שהם שינו פה השנה הזאת זה שגם קלפים שכבר כאילו דברים שאנחנו כבר קיבלנו, אנחנו שהם נדירות שונה, אנחנו נקבל קודם את כל הקלפים שלא היו לנו. פעם זה היה רק הלג'נדרי, שאנחנו לא יכולים לקבל את אותו לג'נדרי פעמיים עד שיש לנו את כל הלג'נדריז. עכשיו זה לכל הרמות של של הנדירות, החל מקומון ולאפיק כמובן לג'נדרי ורר. כן, לג'נדרי ראשון בפקים, קיין סן פיורי, קלף מגניב, דימן הנטר חדש, לג'נדרי חדש. מה שהוא עושה זה הוא נותן גם את היכולת של צ'ארג', שזה להסתער על הפרצוף של האנשים, וגם כמובן, והדבר הנחמד שהוא עושה, שהוא עוזר בעצם לעבור אנשים או יצורים עם יכולת של טונט, שבדרך כלל צריך לתקוף אותם קודם, אז הוא מתעלם מהם והוא מאפשר לחברים להתעלם מהם. דימן הנטר, דרך אגב, הוא עכשיו גם קלאס שכאילו נכנס לבייסיק קארדס, לקלאסיק קארדס, אז גם אומרים להיפתח שם עוד קלפים בעתיד. ברגע שנסיים את הפרולוג, אז אנחנו נקבל גם את בעצם 30 קלפים, חבילה מוכנה של הדימן הנטר שהקלאס ייפתח לנו. אנחנו נראה אם אנחנו נוכל לשנות אותו קצת או לשחק איתו קצת ונראה. ראשון, ביסט וורדן, אחלה. גולדן. אני בכוונה לא מתעכב על כל הקלפים ולא על זה, כי אני רוצה קצת להתחיל את עם עצמם. הופה, לג'נדרי שני, קארגאת' בליידפיסט. אז הם הכירו פה קטע חדש, בעצם יש מה שנקרא פריימס לכל הקלאסס, כל המקצועות האחרים שהם לא דימן הנטר, יש מה שנקרא פריימס. פריימס הם קלפים שמתחילים בצורה ראשונית אחת, כמו קארגאת' פה, כלומר הוא 4-4 עולה 4 ראש, וכאשר הוא מובס או כאשר הוא לגמרי נהרג, אז הוא חוזר לדק שלנו בצורה יותר חזקה שאנחנו נוכל לשחק אותו אחר כך.
הופה! וקתרדיון. קתרדיון, כן. קלף מגניב עולה 4, 12-12, אבל הוא מגיע דורמנט. דורמנט עוד מושג חדש שהם הכירו, כלומר הוא מגיע מה שנקרא כפו או לחוד או ישן, וכאשר במקרה שלו, כאשר בטל קריי שלו, זה אומר שכשהוא מזומן למגרש, הוא מזמן בעצם 1-3 יצורים שהם 1-3 לאויב. ברגע שהם מתים, אז הוא פשוט הורס, הוא מתעורר והורס את כל היצורים שהיו על המגרש. מכניקה מאוד מעניינת. מה יהיה? כמו שאתם רואים, יש הרבה מאוד שינויים באיך הדברים מתבטאים פה. דרך אגב, דורמנט הייתי, זה לא חדש, אבל יש משהו אחר כך שאנחנו נגיע אליו שכן חדש, אם אני אמצא את המילה הזאת. כן, כאילו זה פשוט מכניקה חדשה. המילה דורמנט הייתה כבר קיימת בקלפים אחרים לפני, אבל המכניקה הזאת שהם מגיעים רדומים ואז נגיד תוך שני תורות הם מתעוררים, זה מכניקה חדשה פה ל-Year of the Phoenix. Slaves. Imprisoned. Ogspine Knuckles. After your hero attacks, transform your minions into random ones that cost one more. Cool. Neshek Hadash Le Shaman. יאללה, רק עוד 100 פקס ואז אנחנו נקנה עוד איזה 30 כדי שיהיה לנו עוד. Outcast, עוד מילה חדשה שהם הכירו. Outcast, הרעיון שלו זה כאשר יש לכם קלפים מצד ימין או שמאל הכי קיצוניים של היד, כאשר משתמשים בהם הם עושים יכולת מיוחדת. אז במקרה הזה נגיד the score of Gul'dan, אז יש לו, אתם שולפים שלושה קלפים, וזה בעצם אם הוא באחד מהקצוות של היד שלכם, אז הוא גם מוריד את העלות שלהם בשלוש. גניב. Warden.
לנו היום. בואו נפתח גם את האחרים. טרון גורפינד. אוקיי, אז Battle Cry Destroy All Friendly Minions, כלומר ברגע שאתם מזמנים אותו כל החבר'ה שלכם שמדים, ו-Death Rattle מזמן אותם חזרה עם אחד אחד. מכניקה מעניינת. Storm. Damage to all minions repeat. Dies. סוג של whirlwind, רק שלא לא עושה רק נזק אחד, אלא ממשיך עד שמישהו מת. יכול להיות טוב להיפטר מהבורד. אפיק חדש מעניין לרוגס, הרבה מאוד סטלף, הרבה מאוד דברים שמשתים, מתלבשים על העניין הזה של הסטלף, יכול להיות מעניין לנסות. יאללה, רק עוד 70 פקס, קדימה. וואו, אוקיי. פריסטס דה פיורי, אחד מהקלפים השבורים. לדעתי יעשו לה נרף מאוד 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 מהר. בסוף התור, א', היא 6-7 ב-7, וכאשר בסוף התור היא עושה 6 נזק רנדומלית למה שקורה על המגרש לאויבים בלבד, זה כולל את הפרצוף של האויב, יכול להיות מאוד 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 בעייתי לאויב. אוו, הגולדן אימפריזנד אנתם. יאללה, איפה כל הלג'נדריז?
יש לי הרגשה שקיבלתי כבר את כל הריירים, כי הם חוזרים על עצמם. עוד אחד. מגניב. ליברם אוף הופ. כן, ליברם זה משהו חדש, אפיק חדש שהם שמו לפלדין. כמה כאלה, wisdom, justice, hope ועוד אחד לדעתי. הופה! זיקסור, אפיק פרדטור, רוש, דאט רדל, שפל זיקסור פריים אינטו יור דק. אז כן, אז עוד פריים, הפעם של הנטר. גיסל ווינסינגה. אז פעם היה אחת שעשתה, הפכה את כל המיניאנס ביד שלכם, או כל המיניאנס בכלל עולים אחד, אז עכשיו גם יש אחד כזה של ספלס. היא כבר במטה אחת. ויכול להיות מעניין לעשות ספל דרויד. Golden Woman. Epic Skeletal Dragon. השאר הלג'נדריז שלי. אופה! אקמה! שאמרנו, יש אפיק חדש של הסטיילף הזה, אז יכול להיות מעניין לשחק אותו. an epic hope.
שלום, איפה הלג'נדריז שלי? אומרים, נצליח לקבל עוד לג'נדרי לפני שנגמרים לנו החבילות? יש לנו עוד 30 ומשהו, כן? אבל בכל זאת. עוד פריסטס. יאללה, פק אחרון לכרגע. אוקיי. כמו שאתם רואים, יש לי 3,700 גולד. בוא נלך רגע לשופ, נעשה זה. הופה! סטרומנסר סולאריאן עוד פריים, הפעם למייג' דרך אגב, מי שלא יודע בעשר הראשונים אתם בטוח תקבלו מכל הרחבה לג'נדרי אחד לפחות אחר כך הסיכוי לקבל הוא בערך, כאילו, מינימום של 1-40 חבילות שתפתחו תקבלו לג'נדרי. כמובן שהסיכויים שתקבלו יותר מזה הם בהחלט קיימים, ויש אנשים שהם הרבה יותר מזליסטים ממני שמקבלים 13 ב-100 פקס, אז כאילו, כן, זה בהחלט אפשרי. הופה! מטמורפס. נחמד. מחליף את ההירו פאוור שלנו, היכולת גיבור שלנו, בעצם מפלוס אחד נזק לחמש נזק, לאן שאנחנו רוצים, אבל רק שימוש של פעמיים. יכול להיות מאוד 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 חזק. פיט קומנדר. אנחנו נצטרך עוד אחד כזה בדק שאני מתכנן. דעתי.
במבוזל. יאללה, שבע אחרונות. ואחרונה. טוב. זה היה זה. זה היו החבילת, הפתיחת חבילות. ובואו נמשיך בעצם הלאה. בואו נראה מה, מה קיבלנו, מה אנחנו יכולים להשמיד. כמו שאתם מלא דברים על דאסט, אז כן, כמו שאמרתי, יש לנו בעצם עכשיו קטע כזה שבעצם מקבלים עד פעמיים מכל דבר בהתחלה, ואז ברגע שקיבלתם את הכל, אז מתחילים עוד פעם כפילויות. נראה שכרגע היה הרבה מאוד קומן שהם כפילויות שלי וררים, אבל זה אומר שכן השגתי את כל הקומן וכל הרר מההרחבה הזאת, זה כבר משהו. אין דופליקטס של לג'נדרי או אפיק, שזה גם אחלה. אז כן, כמו שאתם רואים, יש פה הרבה מאוד דברים.